הוא תוצאה, הוא הבדל בין מה שאתה רוצה לבין מה שיש לך. זאת אומרת, הדבר ראשון צריך להבין שזה הכל קיים תמיד, זה רק מחליף צורות, ולכן זה לא יעזור לך, הסיפור. עכשיו, דבר שני שצריך להבין, זה כמו ממש להחליף בית כלא אחד עם אותו בית כלא, זה לא שונה. זה לא ישנה שום דבר. זה לא משנה. כי אתה צריך להבין שהרע הוא לא בגלל מה שקורה, הוא בגלל שאתה לא רוצה את מה שקורה, או בגלל שלא מתאים לך מה שקורה, זה לא באמת משנה. עכשיו, כל מצב בעולם, אחרי חודש, תמיד אדם לא רוצה אותו. זה לא שהוא אומר, טוב, אבל אם אני זה, אז אני ארצה אותו. לא, גם שם אתה לא תרצה אותו. אין דבר ראשון. דבר שני שאני אומר, זה שבמקרה כרגע, אתה קיים אין סוף זמן, ואני קיים אין סוף זמן, ובמקרה כרגע אתה פוגש מישהו שיכול לתת לך את המצב הטוב ביותר שקיים בעולם. זאת אומרת... שזה? כאילו, גם אם נניח... שנייה, אני רוצה להסביר. זאת אומרת, יש לך כרגע אינטרנט, כאילו, בגלל שאתה מכיר, תראה, בן אדם, קודם כל, כעיקרון, זה לא יעזור לך להחליף בית כלא. באמת שלא יעזור. אוקיי? זה א' כל. ב' כל, במקרה, אתה בתוך הבית כלא שכרגע אתה נמצא בו, אתה מכיר מישהו שיכול להוציא אותך מהבית כלא. זאת אומרת, לגרום לך להרגיש טוב באמת. זה הכוונה. אוקיי. כן, מה הבנת? הבנתי שקודם כל, שאין טעם להחליף בית, כאילו, נגיד, מחשבות אובדניות ולהתאבל, זה בעצם להחליף בית כלא. זה באמת אבל. זה לא בכאילו, זה על אמת. זה בעצם, בעצם גם הגוף משנה צורה, וגם התודעה בסופו של דבר ממשיכה. אתה רואה פה מולך גוף, נכון? כן. הגוף הזה למה עשוי? מאטומים. מחומר. מאטומים כלשהם. האטומים האלה אפשר להעלים אותם? לא. אי אפשר, איך שלא, אי אפשר. ממש, מה שתרצה, אי אפשר להעלים אותם. וממה התודעה עשויה? עכשיו, יש שתי אפשרויות. בוא נגיד שאין תודעה. נגיד שאין תודעה? בוא נניח שאין תודעה. אין תודעה. נגיד את תודעה. אם אין תודעה זה יותר פשוט. כי בכל מקרה אתה לא יכול להעלים אטומים. כן. נגיד שאין תודעה ויש רק אטומים, זאת אומרת שזה תמיד נשאר. מה קורה? אנשים חושבים, בן אדם מת אין לו תודעה. למה אין לו תודעה? כי הוא לא מדבר, כי הוא לא הולך, כי הוא לא שותה, נכון? הם גם חושבים שקיר גם אין לו תודעה. הוא לא מדבר, לא הולך. אבל זה לא נכון. זה שאתה לא מדבר, אם עכשיו אתה תשתוק, זה אומר שאין לך תודעה? לא. יש. יכול להיות שאין, אבל זה לא אומר, אין הבדל, רובוט שמדבר, זה אומר שיש לו תודעה. רובוט שמדבר. רובוט שמדבר? כן. אני לא יודע. הבני אדם חושבים שאין לו תודעה. ובן אדם שלא מדבר, בני אדם חושבים שיש לו תודעה. וקיר שלא מדבר, חושבים שאין לו. אבל זה שטויות, למה זה שטויות? כי בסוף אתה והקיר והרובוט זה אותו דבר. מה זה משנה אם הוא משמיע צלילים או לא משמיע צלילים? בסוף זה אותו אחד, מה זה משנה בכלל? אם האדם זה רק אטומי בלי תודעה, זה אומר שהכל יש לו תודעה באותה מידה. שזה כבר עניין אחר, כי יש פה עניינים אחרים. אבל בעיקרון שתבין, אם אין תודעה, אז מה שאתה יכול לעשות בסך הכל זה לקחת את האטומים ולהחליף את הצורה שלהם, אבל לא מעבר לכך. עכשיו, האנשים חושבים שכשבן אדם חי, אתה רואה את המוח שלו זז, וכשהוא לא חי, אז אתה לא רואה את המוח שלו זז. אז הם אומרים, אין לו רגשות כשהוא מת, הוא מפסיק להרגיש. נגיד, יש כאלה שצמחונים. אז זה מה הם עושים? הם לא אוכלים בעלי חיים. למה? כי יש לזה רגשות. אבל נגיד, צמחים הם אוכלים, כי אומרים, אין לזה מערכת עצבים. אבל זה לא נכון, כי זה שאתה, כי הם, אתה מבין, אתה נגיד, הם אומרים, בעלי חיים יש להם מערכת עצבים, אנחנו לא רוצים להתעלל בהם. אבל צמחים אין להם מערכת עצבים, אז לא אכפת לנו לאכול אותם. אבל זה שיגעון, למה זה שיגעון? כי זה שאתה לא מבין שהוא מרגיש, זה לא אומר שהוא לא מרגיש. מה, אתה באמת חושב, כאילו, מה, שאם אתה רואה את המערכת עצבים הוא מרגיש, אם אתה לא רואה, הוא לא מרגיש, אתה מסך כל בן אדם, אתה מבין כבר הכל. בעוד 300 שנה יגלו שגם שיש מערכת עצבים יותר פנימית, שהיא בתוך האטומים, שגם העצבים מרגישים. שגם הדומה מרגיש. המערכת עצבים של הבן אדם, ממה היא מורכבת? מהאטומים. יבוא יום שיגלו, איפה נמצאים הרגשות בתוך האטומים. יגידו, הנה, האלקטרון הזה זה האלקטרון שאחראי על הרגשות.
וכשיבינו שהרגשות נמצאים ברמה של האטומים, אז במילה הרגשות נמצאים גם אצל הצמחים או בכל מקום אחר. מה שאני בא להגיד שאין הבדל בין... אם אין תודעה, אז בכל מקרה אתה בתוך מעגל סגור, אתה לא יכול להעלים את עצמך. אני תכף אסביר לך איך כן אפשר להעלים את עצמך. עשית לב. אם אין תודעה... זאת אומרת, אחרי שהבנו שבעצם אי אפשר להעלים את עצמך... איך שלא? לא, אם אין תודעה, אז בכל מקרה אתה לא יכול להעלים חומר, אתה יכול להחליף את הצורה. ואם יש תודעה, אז אתה גם... אז גם כן איך תעלים את עצמך? למה אני שואל? למה אני אומר איך? כי אם יש תודעה, אז היא כאילו ישות נפרדת מהחומר, נכון? כן. אם אין תודעה, אז החומר בכל מקרה אותה לא יכול להעלים. עכשיו, אם יש תודעה, אם יש תודעה, זה אומר שהיא ישות שהיא נפרדת מהחומר. עכשיו, אם היא נפרדת מהחומר, אז גם אם תשנה את החומר, אז למה שהתודעה תשתנה? נגיד, זה כמו היד הזאת והיד הזאת. אם אני אוריד את היד הזאת, זאת נשארת, תבין? אם אני אחליף את החומר, התודעה עדיין קיימת. היא יכולה לחוות דבר אחר, אבל היא עדיין קיימת, זה לא משנה, אם חומר או בלי חומר. כל שכן שהחומר רק משתנה כל הזמן, אז היא תחווה משהו אחר. זה דבר ראשון. דבר שני מה שאמרתי, זה שאני קודם כל יכול ללמד אותך איך כן להעלים. אחרי שאמרנו שאי אפשר להעלים, אני יכול ללמד אותך איך כן אפשר להעלים את התודעה. מי שרוצה להתאבד, הנה, מוזמן לבוא אליי, אני אסביר לו איך. אבל על אמת, איך להרוג את התודעה באמת. איך להעלים את התודעה. תכף אני אסביר לך איך. התודעה זה בעצם ביטוי של רצון. הישות העצמית. העצמית. עכשיו, במקרה, אתה מכיר מישהו שיכול לגרום לך גם להרגיש טוב. זאת אומרת, מבחינה סטטיסטית, לא נמצאים הרבה אנשים שיכולים לגרום לך להרגיש טוב. במקרה, אתה כרגע מכיר מישהו שיכול לגרום לך ליהנות מהבית כלא. ליהנות, לא לסבול. ליהנות. כי הרבה מלמדים אותך לא לסבול. אני יכול לתת לך ליהנות. איך ליהנות? איך אני יכול לתת לך ליהנות? על ידי שאני אומר לך אמירה. קח אותה כעיקרון. אם תבין את המציאות, הרצון שלך יסתנכרן איתה, היא התאמה מושלמת. ואז זה כבר לא משנה לך שום דבר. שזה כאילו נקרא להעלים את עצמך. מה זה נקרא להעלים את עצמך? הכוונה להעלים את הנפרדות שלך. זה בעצם כאילו מגיע לשאלה שרציתי לשאול, שזה איך בעצם להגיע לחוויה הזאת. איך להגיע לחוויית האחדות. אז קודם כל בוא נבין מה זה חוויית האחדות. הסבל נוצר מנפרדות, מהפרדה. מה זאת אומרת הפרדה? בן אמר, זה טוב לי, זה רע לי, ואז הוא סובל. בלי הפרדה של טוב ורע, אתה לא יכול לסבול. אנחנו מסכימים על זה? כן. אם אין טוב ורע, אז מה מרגישים? כלום, מרגישים שלמות, מרגישים... לא מרגישים... אם אין טוב ואין רע, אז לא מרגישים טוב ולא מרגישים. מרגישים משהו אחר, מרגישים אחדות, משהו אחר. רגע שלישי. זה לא שאתה אמור להרגיש טוב, אתה אמור להרגיש לא טוב ולא רע, אתה אמור להרגיש משהו נוסף, משהו ברובריקה זה קטגוריה אחרת. זה... איך אתה מגדיר את זה? אני קורא לזה רגש של שלמות. שהכל טוב לך, לא בגלל שאתה רוצה אותו, אלא בגלל שאתה לא מתנגד אליו. תגיד שאתה רוצה משהו ומביאים לך, זה טוב לך. אבל תאר לעצמך שכל מה ש... עכשיו, מה קורה? שלפעמים אתה רוצה את זה וטוב לך, לפעמים אתה לא רוצה ולא טוב לך. אבל תתאר לעצמך שאתה יכול להגיע למצב שכל מה שאתה רוצה, אתה מקבל, שכל מה שקורה לך אתה תמיד רוצה. זאת אומרת, איך יכול להיות? מה, אני תמיד רוצה את זה? כן, אני אביא אותך למצב שלא יהיה לך התנגדות רצון. שזה תמיד יהיה לך אחד. עכשיו, אתה שואל איך להגיע לזה, נכון? כן, איך להגיע לחוויה, איך לחוות את זה. אז התשובה היא פשוטה. קודם כל מדובר, אז מה שאני אומר שזה עניין של הבנה. ככל שאתה מבין את המציאות טוב יותר, ככה אתה יותר חיית בשלום. עד שבסוף אתה תחווה שכל המציאות זה הרצון שלך. אוקיי? עד שבסוף התהליך אתה תחווה שכל המציאות זה הרצון שלך. נגיד, אני רוצה את זה. את כל המציאות. אתה כאילו יוציא אותך מבחוץ וייתן לך להסתכל על הכל. תבין, מה אני אמרתי קודם?
שאי אפשר להעלים את התודעה, נכון? כי אתה רק תחליף צורה. הבנתי שבעצם מה שאתה אומר זה שאני, אני, אתה יכול להביא אותי למצב שכל מה שאני רוצה קורה. שכל מה שאתה רוצה קורה וכל מה שקורה אתה רוצה. לשני הצדדים. כן. שיש התאמה מוחלטת בין הרצון לבין מה שקורה, תמיד. אוקיי. כאילו אתה נמצא מחוץ למציאות כולה. אני יכול ללמד אותך מה הכפתור, שאם אתה לוחץ...